שלום רב לכל תלמידי איזווי, כעת נפתור את שאלה מספר 11 בפרק השני של הבחינה הפסיכומטרית באנגלית מילאית של מבחן יולי 2024. לצורך כך נקרא את המשפט. Reading John Lukács is always rewarding. קריאת ג'ון לוקאץ' היא תמיד מתגמלת. מדובר במשפט קצר, לאחר מכן נסמן את הדברים שנראים לנו יותר חשובים, שהם always, תמיד, ו-rewarding. לאחר מכן נקרא את המסיחים. מסיח מספר אחת. כל הספרים של ג'ון לוקאץ' מרגשים לקריאה. הדבר הזה בעצם מקטין את הטענה המקורית לספרים בלבד, וגם מתגמל זה לא אותו דבר כמו מרגש. ולכן התשובה הזאת לא נכונה. שימו לב שלג'ון לוקאץ' יכולים להיות סוגים אחרים של ספרים, של חומרים לקריאה מעבר לספרים, כמו עיתונים, מגזינים, לא באמת יודעים, ולכן אנחנו פוסלים את התשובה הזאת. אחר כך עוברים למסיח מספר 2. במסיח זה נאמר שהכתבים של ג'ון לוקאץ' אף פעם אינם קשים להבנה. זה מסיח שאינוס מחר, ומדובר בתוספת מידע למשפט המקורי. ולכן התשובה הזאת נפסלת. לא אמרו לנו דבר על קושי של קריאה. נעבור למסיח מספר 3. במשפט הזה אומרים לנו שכל דבר שנכתב על ידי ג'ון לוקאץ' שווה קריאה. הדבר הזה משקף את הרעיון במשפט המקורי, גם מהבחינה של כל החומרים של ג'ון לוקאץ', כל חומרי הקריאה שלו, וגם שקריאת ג'ון לוקאץ' היא תמיד מתגמלת כדי. בכל מקרה, נקרא את מסיח מספר 4. כל מה שנכתב על עבודתו של ג'ון לוקאץ' הוא מבריק. זאת גם הגזמה של הטענה המקורית. אמרו לנו שהקריאה מתגמלת, אבל לא אמרו לנו שכל היבט בעבודתו הוא מבריק. ולכן התשובה הזאת נפסלת. מדובר במסך אקסטרים, מסך מספר 4. ולכן התשובה היא מספר 3. תודה רבה.